תורך. בוא נראה מה הוא עושה. קודם כל לא. קודם כל לא, אני רואה מה אתה חושב. לא. לא, לא, לא. פשוט רוצה להרשים אותך. לא, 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 לא. כל כך קרוב. מזל שהוא לא מצלם רגליים. איך אתה משם? אמרת שזה רק לקלוע. כן, אנחנו בכדורסל ואני לא יודע. הייתי את זה מחליק לי לתוך הפנים. רציתי לעזור. המשכיל. אל תכניס את זה. וואו, חזק. אין לו סיכוי. תקשיב, זה היה פחות ניכר אצל ישו שהוא הלך על המים, כמו שהוא הלך על המזרון פה עכשיו. עכשיו? פתח את הסרטון, לאמא שלי בהקפצה, תקל את הרגליים. בא למשוך. כן, לא רואים את זה. לא. למה שאני צריך? אם היה פה מים היינו רואים את האגם זל.